ניתנה הוראה לנוהל חניבעל? אני חושב שבאופן טקטי במקומות שונים ניתנה, במקומות אחרים לא ניתנה, וזו בעיה. בוא נדבר על החטופים. ממשלת ישראל עשתה הכל כדי להחזיר את החטופים? אני לא חושב. היינו יכולים להביא יותר חטופים, יותר מוקדם, במחיר יותר נמוך. ההסכם שאנחנו רואים אותו מתבצע בימים אלה, הוא בגדול, כך אומרים האמריקנים, כך אמר גם מזכיר הממשלה, בקווים כלליים, ההסכם שהיה גם על השולחן במאי, שאתה תמכת בו. ההצעה הזאת של תחילת חודש יולי שחמאס הסכים לה, זהה להצעה של עכשיו, רק פחות טובה בכמה דברים. יש פחות חטופים חיים לצערי, עבר יותר זמן, ואנחנו נוסעים פה במחירים יותר כבדים, כי יש לפחות עוד 110 רוצחים שישוחררו בתהליך הזה. והפגיעה באתוס הישראלי. אז מי אשם בזה שזה לא קרה? אז. לדוגמה, תקחי את האירוע של חודש אפריל, הוא מסביר את כל האירוע. בקבינט המלחמה מקבלים החלטה פה אחד שהולכים לעסקה שבמהלכה יוצאים מציר נצרים, ויש מפתחות שונים לשחרור החטופים תמורת אסירים. זה קורה בשעות הצהריים, בשעות הערב או אחרי צהריים ערב, יש דיון של קבינט. נכנס שר האוצר סמוטריץ' שלא מכיר או לא אמור להכיר את התוכנית, ואומר, יש תוכנית להחזיר 18 חטופים תמורת יציאה מנצרים וכן הלאה, אנחנו נתנגד לדבר הזה, אנחנו נצא מהממשלה וכן הלאה. מי סיפר לו? אינני יודע, אני לא סיפרתי לו. אז אנחנו אמרנו למערכת הביטחון, אתם צריכים להביא 33 חטופים, ומספר המינימום הוא 18. המספר שיצא אחרי כן, שעה, שעתיים, 3 אחרי כן לתקשורת, 18. כך יום, יומיים, 3, חמאס הבין על מה מדובר מהתקשורת הישראלית, ואמר, אני חוזר בי מהעסקה, ולמעשה העניין הזה התנפץ, והוא חוזר רק בסוף מאי דרך נאום הנשיא. האם מישהו מדליף את זה מהקבינט לסמוטריץ' כדי לסכל עסקה? אני לא יודע מי העביר למי, ואני, תראו, בתקשורת אתם מבינים יותר ממני, ובהדלפות בוודאי שאתם מבינים יותר ממני. אבל יאמר נתניהו, אם אני הייתי עוצר בנקודה שבה יואב גלנט רצה שאני אעצור, אז לא היה רפיח, לא היה מחוסל סינואר, לא היה מחוסל נסראללה, כל הדבר הזה לא היה קורה. קודם כל היחיד שלחץ לחיסול חיזבאללה ולהמשך הלחימה בעת ההיא זה אני.